זו אותה השבת, זה אותו נובמבר, זו אותה הכיכר, וכבר 8 שנים. היה זה לאחר חודשים ארוכים של מסע הסתה ואלימות. רק מעטים ראו את הכתובת על הקיר, הרוב נותר אדיש. באותו מוצאי שבת, אל מול קהל עצום ורב שנאסף לכאן כדי לחזק את ידיו, ומילא בהמוניו את הכיכר הזו ואת הרחובות המוליכים אליה, אמר ראש הממשלה ושר הביטחון יצחק רבין את הדברים האלה. אתמול החיה הרעה הזו שוב הרימה ראש. הם חזרו לכאן, לכיכר הזו, אל האנדרטה. תזכורת למי שכבר שכח. תזכורת לתמימים שהאמינו שזה לא יחזור עוד לעולם. אבל אנחנו, למעלה מ-100,000 איש שבאנו לכאן הערב, נדע להוקיע אותם, נדע להקיא אותם מתוכנו. הם לא יצליחו. אנחנו מתחייבים לכך. נמשיך לחזור לכיכר הזו שנה אחר שנה, לזכור יחד, לומר כן לשלום ולא לאלימות. להמשיך בדרכו עד שהשלום ינצח. את השיר כתבה והלחינה אחרי הרצח נעמי שמר. לבה אל הנמל
בי רוקט דם שוטט באשר אבוא חובל שלי צונח כף המת ליבי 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 רוקט דם שוטט טל טרבלסי ורועי פרידמן. גבירותיי ורבותיי, אם אפשר משהו לעשות עם השלטים, כי חלק מהקהל לא רואה את הבמה, ואם אפשר היה קצת להתחשב. אני מזמין את ראש עיריית תל אביב יפו, רון חולדאי. עכשיו על המרפסת תבכי איתי ביחד
פרסומות קצרה, ואנחנו...
שאתה מגיע שלך כשקיר